שהיית רוצה, אבל אסור במדינת ישראל. רגע, יצק רוצה להגיד לך מילה, הוא רוצה להגיד לך מילה. יפה, הוא נכנס. אתה רואה? רק אמרת. כל אחד חמש נשים, ארבע נשים, בדואים. עושים חיים. הלאה. מביאים איזה צעירה אחת בסוף. כל הזמן מביאים בסוף. עוד להמשיך? אבל הם לא רצינים האנשים האלה פה היום. נהרג עכשיו, לא מוכן בשש בדואי, שלוש נשים. נה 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 נה